הוא שהוליד וגילה הרצונות הללו באופן אשר המילוי של הרצון הוא קודם וגורם לגילוי אותו רצון המיוחס למילוי ההוא. תראו, הוא חוזר על זה בעל הסולם מספר פעמים, מכיוון שיש כשל בעולם שחושבים אחרת. כמו שאמר בעמוד הקודם בטור ב', הרצון לקבל אינו הסיבה הראשונית אל האור או אל המילוי שלו, כמו שבני העולם חושבים. באמת בני העולם חושבים כך, אבל זה דבר לא נכון. תראו כמה זה יסודי להבין שהאור קודם לכלי. ואם הוא קודם לכלי, התוצאה לא יכולה לגעת בסיבה. היא לא יכולה לעשות כלום לסיבה, כי אחרי הסיבה. ולכן הנברא לא יכול לעשות כלום לבורא. כמו שאומר פרידריך ניטשה, הלא ראית כי מת האלוקים. הלא ידעתם כי מת האלוקים. ככה אומר בכל מחזר התוסטרה. נדמה לי שאומר את זה גם בספר שלו מעבר לטוב ולרע ולגנאלוגיה של המוסר. אתה תבין היטב, עד לפה זה היה חוק. עכשיו על פי החוק הזה, אנחנו רוצים להבין מה קרה בהשתלשלות העולמות. אתה תבין היטב את דבר הרשימות שנשארו בעשר ספירות דיגולים. הרי מה זה עשר ספירות דיגולים? היה אור ממלא כל המציאות. הסתלק האור, נשארו כלים דיגולים. נשארה רשימה מהאור. מה זה הרשימה מהאור? זה מה שנותן את הצורה לכלי, לדעת מה לבקש. האם לבקש עגול, מרובע, אור חוכמה, אור בינה, משולש, אבטיח, עגבניה, מה לבקש? לפי מה שהיה ואין. זאת אומרת, אחר הצמצום והסתלקות כל השלמות והמילואים, שהיו בדלת בחינות הללו, שנקראו עשרה עיגולים, ואיפה הם היו? הם היו באינסוף. עכשיו הסתלק האור, אז הם נשארו עיגולים. בעיגול עכשיו, כשהוא בלי אור, יש שני דברים. איזה שני דברים? החומר של הכלי, שזה דלת בחינות אור ישר, והצורה של הכלי, שמה היא? עשר ספירות, שכשאני אומר עשר ספירות, אז אני אומר, מדבר על הרשימות שנשארו בכלים. מה זה רשימה? שיעור מהאור. אכלתי אתמול תפוח. אני נזכר, מרגיש עכשיו קצת